והנה הכלי האחרון. צילמתי את זה באחד הטיולים שלי ברגל, ופתאום פשוט ראיתי את הלב הזה מהסברס, התלהבתי מאוד, אבל אז הבנתי שיש עליו קוצים, אי אפשר לגשת אליו בכלל, ואתם יכולים להבין את הרעיון. והכלי החמישי שלנו קוראים לו לחפש את הטוב של עכשיו. אם אתם בלחץ, אם אתם פוחדים, אם אתם כועסים, אם כל עומס שיש שמעמיס עליכם, שמתאפשר לכם פשוט תעצרו ותחפשו את הטוב שיש עכשיו, אוקיי? ותוך כדי זה שאני מדברת את זה, ותוך כדי זה שחשבתי על הכלים האלה שאני מביאה בפניכם עכשיו, אמרתי לעצמי, נו באמת, מה אני משה רבנו? אני יכולה, כשרע לי ולחוץ לי ומפחיד לי, אני יכולה עכשיו לעצור, להגיד, רגע, בואי נחפש את הטוב של עכשיו, וואו, הלוואי שהייתי במקום הזה, אבל בואו נגיד ככה, לא באותו רגע, אבל ברגע שמתאפשר, פשוט תעצרו לשנייה. כי מה קורה באמת? קשה לנו מאוד כשאנחנו מרגישים לא טוב. קשה, אוקיי? אז מה אנחנו עושים? מחפשים איזשהו פתרון מהיר כדי להעיף את הכאב הזה, כדי להיפטר מהכאב הזה. זה מאוד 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 טבעי, לא לכעוס על עצמנו שאנחנו עושים את זה, ויחד עם זאת, אחר כך מגיעה לה גברת חרטה. למה? כי לפעמים הפתרון המהיר שחיפשנו לעצמנו הוא לא איזה משהו מזהיר, והיינו שמחים שלא היינו עושים את זה, אבל ממש ממש רצינו להיפרד מההרגשה הלא טובה הזאת שהתלבשה עלינו, אוקיי? ואחרי החרטה מגיעה גם הצטדקות. אנחנו צריכים, המוח שלנו חייב להצדיק לעצמו למה הוא עשה פעולה כזו או אחרת. אז אנחנו מצטדקים, ומה שיותר גרוע מזה זה שאנחנו מתחילים להאמין בסיפור שלנו, שזה חייב להיות ככה ואי אפשר אחרת, ואז יהיה, הופ, אנחנו באיזה, מוציאים המון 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 אנרגיה, על לופ כזה של גלגל של אוגר שלא מוביל אותנו לשום מקום. אתן לכם דוגמה מהחיים שלי, פעם שהילדים היו באים אלינו לארוחה, אז הייתי מכינה איזה, לא יודע, המון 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 מנות, גם עכשיו יש שיגידו שאני מכינה הרבה מנות, אבל זה כבר במידה שלי, ומי ככה, יום שני, שלישי הייתי מתחילה לתכנן, וזה היה מאוד כיף לי, מה אני אעשה בארוחה, ואז אני הולכת לעשות קניות, ואז אני מבשלת ומבשלת ומבשלת ומכינה ומכינה ומכינה, וזה היה טוב לפעם. ואז הגיע איזשהו שלב שהרגשתי שאני עייפה, אוקיי? אני עייפה. רציתי להיפטר מההרגשה הזאת של העייפות, אבל המשכתי לעשות את הדבר הזה כי הצטדקתי, המצאתי לעצמי תירוצים טובים מאוד מאוד מאוד, למה אני צריכה להמשיך לעשות את זה? כי זאתי אוהבת את זה, וזה אוהב את זה, וזה רק לבוא לבית של אבא ואמא ולהתפנק וכולי וכולי וכולי, ואז התחלתי להאמין בסיפור שלי, וממש ממש האמנתי שאי אפשר אחרת. פשוט אי אפשר אחרת. זאת הדרך, זה מה יש, התבגרת, את עייפה, תתמודדי, אוקיי? אז מה אנחנו רוצים? אנחנו רוצים בעצם לעשות פה איזושהי עצירה, לעשות פה איזשהו שינוי, להקשיב רגע לעצמנו בפנים, ולא לדהור עם ההחלטה שלנו, אוקיי? אנחנו רוצים לראות את התמונה הגדולה, והתמונה הגדולה היא בעצם כזאת, ביקום יש רק מה שיש עכשיו. אין רגעים שנסחבים לרגע הבא מחוץ לזמן שלהם. ברגע שאנחנו בעומס, לחץ, פחד, עייפות, לא משנה מה, אנחנו לא כאן, אנחנו לא בנוכחות, ובעצם אנחנו נשארים במשהו שהיה לפני רגע, גם אם הוא היה לפני רגע. במקרה של הדוגמה שלי, נשארתי במשהו שהיה לפני תקופה, אוקיי? כשאנחנו לא בנוכחות, אנחנו נגד התדר של הבריאה, לגמרי נגד. אני מזמינה אתכם באמת לקבל את הרעיון הזה, שהבריאה זורמת ישר קדימה, וכשאנחנו תקועים על משהו, אנחנו לא בזרימה הזאת, אנחנו לא נגד התדר של הבריאה, וכשאנחנו חלק מהבריאה, ואנחנו נגד התדר של הבריאה, אנחנו משלמים מחיר מאוד מאוד כבד של בריאות, של קושי, אוקיי? זה נשמע לכם לא קשור לעניין שלנו, אז הנה איך זה קשור. כשאנחנו חוזרים לרגע הזה, אנחנו לא באמת מבטלים את הכאב, את הלחץ, את העומס, את הפחד, את הלחץ שיש לנו עכשיו, אוקיי? יש להם תפקיד חשוב לעצור אותנו רגע, אוקיי? כשאנחנו חוזרים לנוכחות, אנחנו מאפשרים לעצמנו לטפל במה שעולה ממקום הרבה הרבה יותר יציב, אוקיי? ובעצם כשאנחנו עוצרים לחפש טוב, אנחנו מחזירים את עצמנו לנוכחות, לכאן, כשאנחנו עוצרים לחפש את הטוב שיש לנו עכשיו,
אנחנו מחזירים את עצמנו לנוכחות, ואנחנו גם נחפש, אז נמצא, אוקיי? כי האמת היא שהטוב והמיותר לקיום שלנו נמצאים ממש באותו זמן. אז ברגע שאני מרגישה פחד, או לחץ, או עייפות, או משהו כזה, ואני רגע עוצרת בהקשבה למקום הזה, ולא רק עוצרת, אלא אומרת, שנייה, רגע, עכשיו אני מרגישה לא נוח ולא נעים, אבל בואי נביא רגע מה טוב עכשיו בחיים שלי. אז טוב זה שאני עייפה מאוד מהבישולים, אבל יש לי מזגן. טוב זה שאני יכולה רגע לעצור ולשבת ולנוח ולהמשיך אחר כך. טוב זה שבכלל יש לי למי לבשל. טוב זה שיש לי כסף לקנות את האוכל בשביל לבשל. וכשאני ממש מביאה את עצמי לנוכחות, אני כבר מרגישה הרבה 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 יותר טוב, ואני יכולה לחזור לבהירות, לחזור רגע אחד, לאזן את המערכות בגוף שלי. אז אני רוצה להביא לכם רגע את הקוץ בלב של הסברס, אוקיי? כל דבר שאנחנו אומרים פה יש לו גם את המלכודת שלו. הקוץ בלב של הסברס הוא ההסכמה שלנו. ההסכמה שלנו להניח רגע אחד בצד את הכאב ולהביא מחשבה על משהו טוב שקיים לנו עכשיו. ולמה זה קשור לעניין שלנו? כי ההסכמה לראות לב דרך הקוצים האלה, ההסכמה להגיד וואלה יש פה לב, לא רק קוצים שיכולים לדקור אותי, מביאה לנו בהירות, מביאה לנו שיפור בבריאות, מאפשרת לנו לקבל החלטות יותר בקלות, כי יש לנו בהירות. אם אני אנסה לקבל החלטה, האם לקצץ קצת במנות שאני מכינה, כשאני בטוחה שזה ככה צריך להיות, ואני נורא עמוסה ועייפה, ואולי גם בלחץ, כי אולי כבר יום חמישי, אם אני אצטרך לקבל החלטה במצב הזה, זה לא יקרה. אני גם אקבל את ההחלטה שלא נכונה לי, אני גם אשאר בעייפות, ואולי אני אשאר בעייפות אפילו יותר גדולה, ואולי לא יהיה לי חשק לפעם הבאה. זה מתגלגל כזה, אוקיי? אבל אם אני אעצור לרגע, ואני אנשום, ואני אגיד, אקרא לילד בשמו, ואני אגיד, רגע, אני עייפה, שזה גם סוג של נוכחות, אני אחפש את הטוב של עכשיו, אני אוכל לאזן, פתאום ההחלטה תנבע מתוכי מעצמה, ולא אני אצטרך עכשיו לקחת את ההחלטה הזאת בים העומסים ובים האפשרויות שיש לי. הדיוק יבוא מעצמו, אוקיי? ההסכמה באמת לראות את הטוב של עכשיו, את הטוב לנו עכשיו, מחזקת אותנו מאוד מאוד מאוד. אנחנו רוצים להסכים שיהיה לנו טוב, להסכים שיש טוב עכשיו בחיים שלנו, אוקיי? ההסכמה לראות לב דרך הקוצים מאפשרת את כל הדברים האלה. אז הנה סיכום של 5 כלים לא שגרתיים כדי להפסיק להתלבט כל כך, להפסיק לבזבז זמן, לקחת החלטות יותר בקלות ולעלות על השביל שלכם. 1, לקרוא סימנים. אמרנו לחפש תחושת ודאות פנימית, היא תיתן לנו כבר ידיעה לאן להמשיך בדרך. 2, קיבוץ והתרחבות, לחפש את התחושות האלה, לא משנה מה גרם לי לקיבוץ, לא משנה מה גורם לי להתרחבות, בואו נחפש אותם. ההתרחבות והקיבוץ ייתנו לנו דרך, אוקיי? אמרנו לשאת תדר של הודיה כדי להתעדן, ואז יהיה אפשר לקלוט יותר טוב את תחושת הוודאות הזאת, וגם את הסימנים. אמרנו לשחרר את סימני הקריאה, להשתמש בהם בעיקר ל3 מקרים, להודיה, לקביעה של דרך שאנחנו רוצים ללכת בה, ולקריאות של חירום שלא יגיעו. סימני קריאה, לשחרר את כל השאר, כי ברגע שאנחנו משחררים את סימני הקריאה על המחשבות השליליות שיש לנו על עצמנו, ושמים סימני קריאה על מחשבות שכן טובות לנו, מחשבות שמקדמות אותנו, אז בעצם אנחנו יותר בבהירות ופחות נתקלים במצבים שאנחנו צריכים להיות ב1000 התלבטויות על משהו. אוקיי? והכלי האחרון, לחפש את הטוב של עכשיו, זה אומר לחזור לנוכחות לכאן ועכשיו. אז תודה רבה רבה לכם שהייתם פה, אני מקווה שזה תרם לכם, ואפילו אם תיקחו דבר אחד מכל 5 הכלים שדיברנו עליהם, כבר אני בטוחה שירווח לכם, ובואו נשאר בקשר, וזהו, שיהיה לכם יום מקסים, מקסים, מקסים. תודה.